נראה לנו מובן מאליו שכל יום בצהריים נממש את זכותנו ההיסטורית לאכול ארוחת צהריים. אז זהו, שעבור רובנו זאת הטבה שהמעסיק מעניק לנו ברוב חסדו. אז מה בעצם אומר החוק? המעסיק מחויב על פי החוק לתת הפסקה רק אחרי 8 שעות עבודה. מרבית המעסיקים לא מתעסקים עם הנושא הזה של החצי שעה. מתי זה כן קורה? בשעה שהעובד מגיש תביעה כנגד המעסיק וטוען, אני עבדתי שעות נוספות, לא שולמו לי בגינן, או אז המעסיק אומר, רק שנייה, נתתי לך חצי שעה הפסקה, אתה ישבת, אתה אכלת, שילמתי לך על זה. כמה זמן הארוחה הממוצעת? חצי שעה. העובד היותר פשוט, אז הוא ממהר יותר. הולכים והולכים. המעונבים, אני קורא להם מעונבים, יושבים בערך שעה, שעה וחצי, והפועלים עושים זה יותר קצר, יושבים רבע שעה ו-20 דקות וקמים. יש עובדים, בעיקר מה שנהוג לחנות צווארון כחול, שלא מחליטים מתי יאכלו, אלא מחכים שהמעסיק יקבע מתי ולכמה זמן. משמרת רגילה זה 8. וכמה זמן ההפסקה? זה היה בהתחלה שעבדתי פה חצי שעה, אז עכשיו 25 דקות. ואתה מקבל הפסקת צהריים? כן. של כמה זמן? חצי שעה. חצי שעה, מקבלת. כן, אבל לא בהתחלה בימים, לא בצהריים. יש מי שעושים את זה בחיפזון אל יד המחשב. יש מי שאוכלים בפינת האוכל של מקום העבודה. כמעט כל יום מזמינים למשרד או יוצאים החוצה. ויש כאלה שסועדים בחדר אוכל של העבודה שמגיש להם ארוחות חמות על חשבון העבודה כמובן. אתה יוצא כל יום לארוחת צהריים? לא. באים יחסים לחדר אוכל שלנו, רואים מה ישבים לטוב, אז הולכים למקום אחר. היום זה קצת פינוק, אבל זה לא יהיה כל יום. אדם שיש לו משכורת לא יכול לשלם 40 שקל כל יום. ואתה חוזר קצת יותר מאוחר, עושים לך פרצופים? ודאי, זה כל פעם לבית אתה עושה, זו שאלה מלאה. עושים לך פרצופים על זה שזה ארוך מדי? פעם אחת עשו. שלא צריך לצאת כולם ביחד. אבל בדרך כלל לא, בדרך כלל לא. אני חושב שבן אדם שעושה להפסקת צהריים שעה, מעבר לזה, זה כבר הביט טו מאץ'. יש אנשים שיכולים להרשות לעצמם לשלם כל יום 40 שקל על ארוחה חמה? יש. לא הרבה, אבל יש. אלה שיש להם אפשרות אוכלים פרגיות. אלה שפחות? פחות אוכלים שניצלים ואוכלים פיתות ובגטים, לא מאפשרים לעצמם לאכול צלחות. מה אתה אוכל? עוף. כמה עלה לך? 32. כמה בחודש הולך לכם על ארוחות צהריים? 500 שקל. כנראה שרבים מאיתנו יוצאים ליותר ארוחות צהריים וליותר זמן ממה שאנחנו מוכנים להודות. הזמן הוא על חשבון המעסיק, אבל הארוחות על חשבוננו והחשבון הוא גבוה. אני כל יום יוצא, הייתי שמח להביא אוכל למשרד, רק אין לי מי שיבשל לי.